לשימור אתרי מורשת, אנחנו משדרים גם לפייסבוק של מרכז הרצל, אז אם תרצו את ההרצאה אחר כך, תיכנסו ליוטיוב שלנו. ושוב, תודה שלומית. אז תודה רבה, די. תמיד משמח להיות באמת בפורום הזה. ואין ספק שיום לפני יום הרצל עוד יותר משמח. אני רק אומר שבאמת במקביל לחגיגות של יום הרצל של המועצה לשימור, שהן תמיד חגיגות נפלאות ומגניבות, גם אנחנו פה בעצם בהרצאה הזו גם פותחים את חגיגות יום הרצל. למי שלא יודע, חוק הרצל שבו בעצם מציינים את יום הרצל ביוד ביאר, שזה מה שחל מחר, נחקק ב-2004 בהובלתו של מי שהיה אז חבר הכנסת אילן שלגי, והיום הוא עומד בראש פורום הרצל בתוך המועצה לשימור, ובעצם מ-2004 מציינים את יום הולדתו של הרצל בבתי ספר, במערכת החינוך, בבסיסי צה"ל, ובעצם בכל מיני מסגרות, כדי לאפשר למדינת ישראל ולאזרחים גם לדבר על הגותו, על חזונו ועל האיש עצמו. וכידוע, בכף בתמוז, שזה בדרך כלל סוף יוני, תחילת יולי, מדינת ישראל מקיימת את ההזכרה הממלכתית, שזה בעצם ביום פטירתו של הרצל, ההזכרה שמתקיימת פה, בהר הרצל. אבל מה שקרה, בגלל שזה בדרך כלל נפל בחופש הגדול, זה בעצם לא אפשר לבתי ספר לעסוק בדמותו של הרצל, ולכן נחקק חוק הרצל, ואנחנו חוגגים אותו מחר בי' באייר. אז באמת מרכז הרצל עושה כמה דברים גם, וגם חשוב לי לציין אותם. מחר, קודם כל יש פה הרבה קבוצות שמגיעות, אנחנו חזרנו לפעילות מלאה במרכז הרצל, ומי שרוצה להגיע מוזמן להגיע. יש פה סיורים וסיורים במוזיאון וסיורים בהר, שאנחנו באמת נספר את סיפורו של הרצל. אבל בעיניי משהו מאוד ייחודי, הוא באמת בדרך כלל בשנה נורמלית אנחנו מקיימים פעילות מאוד גדולה פה בהר, ומזמינים המון תלמידים, והשנה עקב המצב שלא כך ידענו למה לצפות, אנחנו בעצם מעבירים פעילות וירטואלית באמת מאוד מתוחכמת, למעל 15,000 משתתפים, מעל 15,000 תלמידי חטיבות ביניים מכל רחבי הארץ, ממש מנהריה ועד שער הנגב, ואנחנו מאוד מתרגשים באמת לדבר על זה. אז דיברתי מספיק על מה מרכז הרצל עושה, בסוף אני גם מזכיר שיש גם הרצאה מרתקת מחר של דוקטור מיכה גודמן, וזה יהיה בעצם סיום החגיגות שלנו, אבל אני אזכיר את זה שוב בסוף. אז בואו נתחיל לדבר. אני רוצה לשתף באמת את המצגת שלי. רגע, הנה, בסדר, רואים? הכל בסדר? מצוין, אוקיי. אז אני חייבת לומר, ישר שאלה, האם אפשר לצפות בפעילות התלמידים? האמת שזו פעילות שהיא סגורה לבתי ספר, וזה גם חלק מההסכם שלנו עם בתי הספר שזה לא יוצא החוצה, אבל אני משערת שאנחנו נייצר איזשהו משהו שאולי אחרי זה נוכל את זה להוציא החוצה. אז בגלל בעצם שזה תלמידים, אסור לנו כל כך להוציא את זה בעצם לשתף אחרים. אבל אנחנו נוכל לדאוג לזה שבאמת אחרי זה יוכלו לראות חלקים ממנו, מה שכן אפשר לראות. אז בואו נחזור רגע. כשדיברתי עם עדי, אמרתי, יאללה מיד, הרצל שלא הכרתם, וככל שהתקרבנו לתאריך, פה אמרתי לעצמי, הרצל שלא הכרתם? מה אני אגיד שאנשים לא יודעים על הרצל? וזו הייתה התלבטות מאוד מאוד קשה, ובסוף החלטתי ללכת על קונספט שפשוט יעזור לי לסדר את כל העניינים, והוא שלכבוד י' באייר, שהוא עשירי באייר, יום הולדתו של הרצל, אנחנו נתעכב על 10 תחנות בחייו של הרצל, או 10, הייתי אומרת, תחומים שאני חושבת שלא רוב האנשים לא מכירים. ברור לי שחלק יכירו, אבל נעשה את זה ככה בעצם, ב10 תחנות. אז זה באמת הרצל, כמו שאתם רואים. אני חייבת לומר, מצד אחד הרצל הוא דמות שהיא כל כך מפורסמת, ידועה, כולם יודעים איך הוא נראה. מצד שני, אין כל כך הרבה תמונות שלו, ביחס אחרי זה למנהיגים ציונים מאוחרים, למרות שהרצל היה מאוד מודע לצילומים ולתמונות, וכבר ייצרו ממנו גלויות ותחריטים, ויש באמת המון תמונות שלו, אבל אין כל כך הרבה תמונות מגוונות, הייתי אומרת. זה די אותו הרצל באותו פוזה,
הוא גם היה מודע לזה שיש לו צד שהוא נראה הרבה יותר פוטוגני, שזה בעצם הצד שאנחנו רואים פה, וזה הרצל שלנו, אז עם זה אנחנו נתחיל. אז רציתי להתחיל עם הרצל הילד. הרצל הילד, כמו שאמרנו, נולד באמת בי' באייר בתאריך העברי, אני לא חושבת שהוא ידע מה התאריך העברי שלו, הוא נולד בעצם בשני במאי 1860, בבודפסט, אז חלק מהאימפריה האוסטרו-הונגרית. אתם יכולים לראות פה תמונה בצד אחד שהרצל יותר צעיר, כנראה סביב גיל 6, כשהוא נכנס לבית הספר, ובתמונה ליד כנראה בגיל הבר מצווה. אלה התמונות באמת שהרצל באמת בצעירותו. וחשוב לציין שהרצל הוא בן שני במשפחה, יש לו אחות בכורה, קרולינה פאולינה, היא גדולה ממנו בשנה, רגע, והנה תמונה של פאולינה ותיאודור, יחד עם אמא שלהם ז'נט, זו תמונה אחת, ופה בצד השני אתם רואים אותם בגיל קצת יותר בוגר. הרצל כותב על זה שפאולינה הייתה החברה הכי טובה שלו, הם היו חברים מאוד מאוד טובים, הם כנראה הסתדרו מאוד מאוד יפה, ובאמת יותר מאוחר הוא מקדיש לה את הספר אלט נוילנד. אנחנו גם יודעים, ועכשיו אני קצת מגלה את המאוחר, וזו באמת העובדה הראשונה שרציתי להתעכב עליה, שהרצל היה בעצם בן 17, ופאולינה הייתה בת 18, היא חלתה במחלת הטיפוס, שהייתה בעצם מחלה שהסתובבה לצערנו, בדומה למה שחווינו אנחנו השנה, מחלה מאוד מאוד מדבקת. פאולינה נדבקת במחלה, וכנראה, ופה יש כמה גרסאות, תלוי איזה ביוגרפיה קוראים, רופא המשפחה מגיע, בודק אותה, אומר נכון, היא חלתה בטיפוס, אבל אל תדאגו, היא תוך כמה ימים תברי, זה בסדר, אנחנו יודעים איך להתמודד עם זה, ואני מזכירה שזו משפחה באמת מהמעמד הגבוה, יש כסף, לא הזכרתי את זה שהאבא יעקב הוא סוחר, באיזשהו שלב הוא בנקאי, האמא ז'נט באה גם ממעמד גבוה, יש כסף בבית, זה באמת מעמד מאוד מאוד משמעותי, והרופא אומר אל תדאגו. תוך פחות מכמה שעות, בוא נאמר תוך פחות מיום, פאולינה לצערנו נפטרה, ובעצם משאירה את המשפחה בהלם נוראי. ז'נט האימא ממש מתפרקת, וכנראה בתום השבעה, ממש כמה ימים אחרי בעצם שקוברים את פאולינה, משפחת הרצל עוקרת מבודפסט לוינה. רוב ההיסטוריונים מסכימים שזו הסיבה העיקרית שהם עוקרים, כי המשפחה, שבעצם עכשיו נשארו סך הכל הורים וילד אחד, פשוט שבורים. האמא שבורת לב מהמוות הפתאומי של הבת האהובה שלה, היא לא יכולה להישאר, לא בבית, לא בשכונה, לא בעיר, שבעצם הכל מזכיר לה את פאולינה האהובה. הרצל אפילו לא מסיים את כיתה י"ב בבודפסט, הם עוברים מיד לוינה, הרצל נשאר שם עם אמא שלו בזמן שהאבא יעקב חוזר חזרה לבודפסט כדי בעצם לסגור את העסקים, להעביר את כל מה שצריך להעביר לוינה. הרצל בסוף אותה שנה, זה קרה ב, אם אני לא טועה, בסוף פברואר מרץ, הרצל אפילו לא מסיים, כמו שאמרתי, את שנת הלימודים, הוא חוזר בסוף אותה שנה בקיץ וניגש למבחני הבגרות שלו, כדי שבאמת תהיה לו תעודה, ומסיים את חוק לימודיו בבודפסט. אבל באמת הסיבה העיקרית שהמשפחה עוברת לוינה היא המוות הפתאומי של פאולינה. אני קופצת קדימה, ופה אתם תסלחו לי שזה לא כך כרונולוגי, אבל זה באמת מצטרף לעובדה הזאת, וחשוב לי לספר את זה, שהרצל יותר מאוחר יקים משפחה משל עצמו, הוא התחתן עם ג'ולי נשאואר, יוולדו שלושה ילדים, הבת הבכורה שתיוולד היא פאולינה, וזו פאולינה הבת שקרויה על שם אחותו האהובה של תיאודור. ולהרצל היה נורא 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 חשוב להנציח את אחותו, האימא והאבא עוד בחיים, אז הוא גם נותן להם את הכבוד שבעצם הוא מעביר את שמה של אחותו לבת שלו הבכורה. ושוב אני קופצת קדימה, יש באמת סוף טרגי לילדי משפחת הרצל, ופאולינה הבת תלך לעולמה בבית חולים בבורדו בצרפת ב-1930, גם ממחלת הטיפוס. למרות שמי שקורא ביוגרפיות ישנות, ביוגרפיות או ספרים שמספרים את הסיפור של הרצל מלפני שנות האלפיים,
יהיה כתוב שמה ברוב הפעמים שפאולינה הבת, אם בכלל יהיה כתוב עליה, כי בהרבה מקומות לא כתוב עליה, נפטרה ממנת יתר. עכשיו זה לא מנת יתר של מישהו שמכור לסמים, אלא זו מנת יתר שהרופאים שניסו לטפל בה, בעצם נתנו לה יותר מדי תרופות והרגו אותה. אבל זה לא נכון, כי בשנות ה-2000 יגיע פרופסור אריאל פלדשטיין, היסטוריון, חוקר התנועה הציונית, שבעצם הוא חלק מהסגל של אוניברסיטת בן גוריון, יגיע לארכיון הציוני, יפתח את צוואתו של הרצל, ויגיד, חברים, אנחנו ב-1949, מדינת ישראל קיימה רק חצי מהצוואה, יש פה חצי שני, והוא שאנחנו צריכים להעלות גם את כל בני משפחתו של הרצל שמבקשים שיעלו אותם לארץ ישראל אחרי מותם. ובעצם הכוונה הייתה להעלות את ילדי משפחת הרצל, שפאולינה הייתה קבורה בבורדו, והוא יביא אותה מבורדו לארץ. שוב, זה סיפור מאוד ארוך, אני לא אכנס לזה עכשיו. הוא מקבל את רשות ראש הממשלה, והוא מקבל אישור של הרב הראשי, וכשהם מגיעים לבורדו ובעצם פותחים את הקבר שלה, הם מגלים שהארון שלה בעצם היה אטום בבטון, ובטון היו עוטפים קברים של אנשים שהיו חולים במחלת הטיפוס, והלכו ועשו בדיקה, ובאמת פאולינה הבת, שקוריה על שם אחות של הרצל, שנפטרה מטיפוס, גם היא נפטרה ממחלת הטיפוס. אז זה באמת הנקודה הראשונה שרציתי לגעת, על באמת ההשפעה של פטירתו של פאולינה, אחותו היחידה של הרצל, וכשאנחנו מדברים על זה שלא נשאר אף אחד ממשפחת הרצל, אז הנה כבר הורדנו בעצם 50% ממשפחת הרצל, כי כמו שאמרתי, ליעקב וז'נט הרצל היו שני ילדים, ופאולינה נפטרה בגיל 18. אז הרצל באמת מתחיל את חייו בווינה, הוא מסתנבר מאוד ממה שהוא רואה שם, הוא מאוד מאוד נהנה, מהנשפים, מהאופרות, מהצגות, מהקונצרטים, ממש חי את החיים. זה לא שהוא לא עשה את זה בבודפסט, אבל בווינה זה יותר שם, זה יותר משמעותי. והוא בן 18, סיים את חוק לימודיו כמו שצריך, ומתחיל ללמוד באוניברסיטת וינה. זו תמונה שמצאתי של האוניברסיטה באינטרנט, זו אותה אוניברסיטה שהרצל, ככה זה כנראה היה נראה גם שהרצל למד בה, זה במרכז וינה, במה שנקרא ברינגשטרסה, שזה בעצם הכביש הטבעתי שנמצא ממש בלב ליבו של וינה, ממש קרוב לאוניברסיטה נמצא גם תיאטרון הבורג תיאטר, שזה התיאטרון הלאומי האוסטרי שנמצא בווינה, וזה יתחיל או יהפוך להיות בעצם מסעת חייו של הרצל, שהוא יוכל יותר מאוחר שוב בתור מחזאי להציג שם הצגות, אבל הוא כמובן גם מגיע לשם בתור צופה נלהב של התיאטרון, של האופרה, של כל מה שבעצם מציגים. למה אני נעצרת פה בווינה באוניברסיטה? כי קודם כל צריך להבין שהרצל הולך במסלול שיעדו לו. זה היה מאוד מאוד ברור שילד יהודי שסיים את לימודיו מהמעמד שבו הוא נמצא, ילך ללמוד באוניברסיטה. ורוב היהודים באותה תקופה לומדים את המקצועות החופשיים, שזה משפטים, שזה רפואה, שזה בעצם כל התחומים שאנחנו מכירים, ראיית חשבון, כל הנושא באמת גם הכלכלי. והרצל לומד באוניברסיטה, והוא מסיים עם דוקטורט למשפטים. צריך להיזהר, יש אנשים שאומרים שהוא היה עורך דין, הוא לא היה עורך דין, הוא לא בעצם מוסמך בתור עורך דין, אלא יש לו דוקטורט למשפטים. מה ששוב, אם אני קופצת רגע קדימה, מי שקורא את הספר מדינת היהודים שהרצל יפרסם ב-1896, זה בעצם מסמך, אומנם עם חזון, אבל זה מסמך משפטי, כי כותב אותו משפטן. ואני קופצת רגע קדימה, בוא נראה אם הצלחתי, כן, הנה, שמתי את התמונה. פה יש לכם את העמוד הראשון של הספר, די יודנשטאט, שהוא כותב אותו כמובן בגרמנית, אבל בעצם הספר שלו, מדינת היהודים, זה המקום היחידי שהרצל משתמש בריש גלי בתואר שלו האקדמי. ותסתכלו מה הוא כותב, די יודנשטאט, אם אני אתרגם, כי אני לא יכולה לקרוא גרמנית, זה פתרון מודרני לבעיה יהודית, תיאודור הרצל, דוקטור למשפטים.
עכשיו, למה הוא בוחר על הספר שלו, מדינת יהודים, להשתמש בתואר שלו דוקטור למשפטים? כי כשהוא מפרסם את הספר, הוא בעצם רוצה להודיע לכולם שמי שכותב את הספר הזה, זה לא הרצל שכבר התפרסם באותה תקופה כסופר, כמחזאי, כעיתונאי, כפיליטוניסט, מישהו שכותב פיליטונים של תורים משעשעים על ענייני אקטואליה, זה לא, אלא זה הרצל המשפטן, האיש שרגליו נטועות בקרקע, שיודע למה הוא מדבר, שמכיר את החוקים, את משפטי העולם, זה לא גחמות או אפילו איזושהי הצגה בדיונית שכתב המחזאי. אז אני חוזרת רגע שוב לאוניברסיטה, כי בעצם הרצל מסיים את לימודיו שם, באוניברסיטה עצמה יש אירוע שאני חושבת שלא רוב האנשים לא מכירים, ואני חושבת שגם אם מכירים שווה רגע להתעכב עליו. מי שמכיר את העולם של האוניברסיטאות בחוץ לארץ, וזה קיים עד היום בארצות הברית, רואים את זה בסרטים, גם באנגליה, אבל בכלל באירופה, בכל האוניברסיטאות יש מעין אגודות סטודנטים, שזה יותר fraternity, זה יותר אגודות שמתאגדות לשם התעסקות בנושא מסוים. והרצל, בתור סטודנט באוניברסיטת וינה, הוא חבר באגודת אלביה. אגודת אלביה היא אגודה שבעצם מעריצה את התרבות הגרמנית, הרי הוא יושב בווינה, באימפריה האוסטרו-הונגרית, השפה שהם מדברים היא גרמנית. והוא שייך לאלביה, באלביה באמת מעריצים את השפה הגרמנית, משוררים, סופרים, הם עוסקים הרבה בסייף, וגם הרצל היה סייף, והוא ממש חבר באלביה. ויום אחד קורה אירוע כזה שהרצל לא היה שם, אבל יש איזשהו אירוע שאגודת אלביה מקיימת מעין אזכרה למלחין וגנר, ריכרד וגנר, מלחין מאוד מאוד ידוע, מאוד מאוד מוצלח, אבל גם ידוע מאוד בתור אנטישמי. עכשיו פה, אני תמיד אומרת, צריך רגע לשים פה דגש, שאנחנו מדברים פה על סוף המאה ה-19. עוד לא, לצערנו, הגענו לתקופה של השואה ושל היטלר, כי וגנר גם יופיע שם, למי שמכיר בעצם את ההיסטוריה סביב מחנות ההשמדה. היטלר קודם כל מאוד אהב את וגנר, אבל גם בעצם היה מכריח נגנים יהודיים לנגן בכניסות למחנות ההשמדה, יצירות של וגנר, בגלל שווגנר היה ידוע בתור אנטישמי. אז אני חוזרת רגע לאלביה, הם מקיימים שם ערב זיכרון, ומתחיל שם ערב שבעצם אמור לעסוק אך ורק בווגנר המלחין, הווירטואוז, האדם באמת המאוד מאוד מוצלח כמלחין שעוסק במוזיקה. והאירוע הופך להיות אירוע מאוד מאוד אנטישמי. הרצל, כמו שאמרתי, לא נמצא שם, אבל הוא שומע על זה. ובעקבות האירוע הזה, באלביה מתחילים לדבר על זה שהם לא רוצים שיהיו חברים יהודים בתוך אותה קבוצה. הרצל בעיני החברים באלביה, שזה חברים שלו, לא נתפס כיהודי. זה לא שהם לא ידעו, אבל הוא פשוט לא נתפס ככה. אבל הרצל שומע על זה, וזה הרצל צעיר. הוא הרצל בן 21 או 2, אני לא טועה, הוא אומר, אם ככה אתם מתנהגים, אם זה מה שאתם מביאים לשולחן או לאירוע, כשאנחנו מדברים על וגנר, אני לא יכול להיות שותף פה, והוא קם ועוזב את אגודת אלביה. זו נקודה מאוד מאוד משמעותית, כי אני חושבת שאם אנחנו מנסים, וזו שאלת השאלות, להבין מי הוא אותו הרצל, זה בעיניי אחד מנקודות המפנה, או נקודות, הייתי אומרת, אור, שאפשר להבין רגע מי הוא האדם הזה. מישהו שהזהות שלו היא מאוד משמעותית, הגאווה היא מאוד משמעותית, לא הגאווה בתור משחק, אלא תיתנו לי את הכבוד בתור מי שאני, בתור בן אדם, ותכבדו גם את העולם שממנו אני בא. ואם ככה אתם מדברים על יהודים, שוב, תחת ההצטלה שאתם משתמשים בווגנר, אני לא יכול להיות חלק מהאגודה הזו, והוא באמת עוזב את אלביה. וזה אירוע מאוד מאוד משמעותי בסיפור באמת בזמן היותו סטודנט. אז בואו נעבור באמת לנושא הבא. אני הראיתי לכם באמת את מדינת היהודים, אני כן אציין משהו שהוא בעיניי מרתק. הרצל בכלל כותב את הספר מדינת היהודים בתור נאום.
נאום שהוא כותב קודם כל לברון הירש, אחרי זה זה יהפוך להיות נאום לרוטשילדים, הוא תכנן להגיע למפגש של כל משפחת רוטשילד הענפה העשירה, להציג בפניהם את הרעיון, זה לא קורה בסוף, ואותו נאום שהוא כותב במעל 20 עמודים, הוא הופך יותר מאוחר לספר או לספרון, בואו נהיה כנים, מדינת היהודים. אז זה באמת הספר, ספר שמתחיל בתור נאום, ואני לא יודעת למי שכן יצא לקרוא את הספר הזה, לעתים מי שקורא את הספר זה פשוט תוכנית עבודה. צריכה לקום מדינה ליהודים, זה מה שצריך לעשות, מפה אנחנו נביא את המשאבים, ככה אנחנו נשנה את היהודים. האיש הוא לא רק משפטן כמו שציינתי קודם, וזו נקודה נוספת שהייתי רוצה פה להכניס לתוך, או לעלות פה על השולחן, הוא גם איש שבעצם יש לו תוכניות מאוד ברורות, הוא איש פרקטי. למרות שכולנו מכירים אותו כאיש עם החזון, אבל הוא איש פרקטי. יש לו תוכניות, זה ברור לו, הוא צריך כספים. הוא מבין מאוד מאוד מהר שהכסף לא יבוא מהיהודים העשירים, ולכן הוא מתחיל לחפש ולחשוב על כל מיני דרכים אחרות, ואבא שלו, שאמרתי לכם שהיה בנקאי והיה סוחר, והיה בעצם האיש של הכספים, הופך להיות בעצם מי שמייעץ לו הרבה סביב הנושא הזה הכספי. בעצם מכל ההתייעצויות האלה תיוולד יותר מאוחר, או ייוולד, סליחה, בנק לאומי, מה שאנחנו מכירים היום, כבנק לאומי, וזה בעצם הבנק שהרצל ואביו היו הראשונים שקנו את המניות שלו, כי הם רצו להראות שהם מאמינים בזה, והם רצו להראות כמה זה באמת משמעותי. אז אני קופצת קדימה, התחנה הבאה שאני רוצה באמת לדבר עליה, היא הקונגרס הציוני הראשון, ופה אני רוצה לציין משהו שהוא בעיניי מאוד מאוד מרגש, ולא הרבה אנשים מכירים את זה. וזה שהרצל באמת אחרי פרסום הספר מדינת היהודים, שהוא באמת מכה גלים בעולם כולו, הוא מתורגם בפחות משנה וחצי למשהו כמו 10 או 12 שפות, בעצם את רוב השפות שיהודי אירופה מדברים באותה תקופה, הוא פשוט מתורגם במהירות, והספר מכה גלים. אני כן אציין ואומר, שאני כל הזמן מספרת את הסיפור של הרצל, אבל צריך להבין שבזמן הזה גם יש כל הזמן מתנגדים להרצל, גם לרעיון שלו, גם לשיטות שלו, וגם בכלל למי הוא, מאיפה הוא הגיע. ופה אני צריכה לפתוח סוגריים ברשותכם, בזמן שאתם מסתכלים בעצם על התמונה הזו של הקונגרס הציוני הראשון. הרצל לכאורה יכל לחיות חיים מאוד מאוד טובים, מיום הולדתו, ועד יום פטירתו, ואולי הוא לא היה נפטר בגיל כל כך צעיר, בגיל 44, אם הוא לא היה מתעסק בנושא הציוני. הוא יכל באמת להיות מאוד מאוד מוצלח, גם בתור עיתונאי, וגם בתור כותב, וגם אולי בתור סופר, ומה שהוא היה משקיע את בעצם את המאמצים שלו, אני חושבת שזה באמת היה מצליח. הוא לא סבל מאנטישמיות, זה לא שהוא לא ראה את זה, אבל הוא לא סבל מזה. הוא תמיד הרגיש שונה, הוא תמיד הרגיש יוצא דופן, אי אפשר לקחת את זה ממנו. אבל הוא יכל לחיות את החיים שלו ולהמשיך אותם כסדרם ולחיות באמת, לא יודעת עד איזה גיל, אם זה עד 50, 60, 80 או אפילו 120. אבל משהו הפריע לו. וברגע שהוא מבין שיש איזושהי בעיה, והוא גם מרגיש שהוא זה שהפך להיות בעצם השליח, הוא לא מרפא. הוא פשוט לא מרפא. והוא לוקח את הרעיון הזה שהוא מבין שהוא זה שצריך ממש להפוך את זה למשהו שהוא בעצם תפקיד חייו, והוא פשוט עושה כל מה שהוא יכול כדי שזה יקרה. עכשיו למה אני מספרת את זה? בגלל שצריך להבין שברגע שהרצל מתחיל להתעסק עם התנועה הציונית, זה לא הופך להיות התפקיד שלו או המקצוע המרכזי שלו. כל הזמן שהוא בעצם מוביל את התנועה הציונית, הוא מועסק במשרה מלאה באחד העיתונים הגדולים ביותר באירופה, זה בוודאות העיתון הגדול ביותר באימפריה האוסטרו-הונגרית ובקהילת דוברי הגרמנית באירופה, הנויה פרייה פרס. זה עיתון שיושב בווינה, הוא בבעלות של שתי יהודים, והוא מתחיל שם בתור כותב את מדור הספרות, ובעצם יישלח יותר מאוחר להיות הנציג של אותו עיתון, בפריז, ושם הוא יגיע למשפט דרייפוס בין היתר, שאת זה כולנו מכירים, אני לא אתעכב על זה,
אבל הוא בעצם בכל הזמן הזה במשרה מלאה בעיתון. ולמה זה משמעותי? כי כל פעם, ואנחנו רואים את זה ביומנים של הרצל, שהרצל צריך ללכת לארגן את הקונגרס, את הקונגרסים, או שהרצל צריך לנסוע לארץ ישראל לפגוש את הקיסר, או שהרצל צריך ללכת לפגוש מי שזה לא יהיה, אם זה מלך איטליה, או מלך בלגיה, או את הסולטן הטורקי, הוא צריך לבקש ימי חופשה מהעיתון, כי שם הוא מועסק, וזו הפרנסה שלו. והוא כותב את זה, אם יכולתי, הייתי מפסיק לעבוד שם, אבל אני חייב את הפרנסה הזאת, הוא חייב את הכסף שנכנס, ושילמו לו מאוד מאוד יפה. למה? כי בעלי העיתון, למרות שהם מאוד מאוד סולדים מהרעיון הזה של, של מה שהרצל מתעסק איתו, מודעים לזה שהקהל קונה את העיתונים כדי לקרוא את הכתבות של הרצל. הם יודעים את זה. הוא מושך קהל. וזה מאוד מאוד משמעותי. עכשיו, למה אני מספרת את זה? את רוב הקונגרסים שהרצל השתתף בהם, כולל כמובן הראשון, למעט אחד, התקיימו בקיץ, בסוף אוגוסט. סוף אוגוסט הייתה תקופה של חופש, והרצל עובד במשרה מלאה, כמו שאמרתי, מתעסק בזמנו הלא פנוי, גם בתנועה הציונית, וסוף סוף מגיע הקיץ, וג'ולי אשתו של הרצל אומרת לו, הרצל, אנחנו יוצאים לחופש, הילדים מחכים קצת לבלות איתך את הזמן, והרצל אומר, לא, אני הולך לארגן את הקונגרס הציוני, אני חייב לארגן את הקונגרס הציוני, אני לא יכול להשאיר את זה ככה, וכנראה, שזו טענה שתעלה כמה וכמה פעמים, ובשלב מסוים הרצל מסתובב כנראה לג'ולי אשתו ואומר לה, אם אני לא אהיה שמה לדאוג לילדים שלנו, יש להם אותך ויש לנו את המשפחה שלנו. אבל יש אלפי ילדים יהודים, שאם אני לא אהיה לדאוג לעתיד שלהם, לא יהיה מי שידאג להם. תראו איזה תחושת שליחות האדם הזה לוקח על, על הכתפיים שלו. וזה בזמן שג'ולי רק עשתה שיהיה קצת זמן שהמשפחה בעצם תבלה ביחד וגם תנוח. אז זה בעצם התמונה שיש לנו של הקונגרס הציוני הראשון. הקונגרס כידוע באמת הראשון מתכנס בבאזל ב-1897, אני חושבת שאת זה רוב האנשים מכירים, פעם ראשונה מאז בעצם חורבן בית שני שמתכנסים כל כך הרבה נציגים מכל כך הרבה קהילויות יהודיות בעולם בשביל להתעסק בנושא יהודי. הרצל פותח את הקונגרס בנאום, או האמת הוא עולה לבמה ומספרים שהיו 15 דקות של מחיאות כפיים. הרצל עומד שם ו-15 דקות של מחיאות כפיים. כל מי שהיה בתיאטרון, בהצגה, במה שזה לא יהיה, ויודע שבסוף הצגה מוחאים כפיים, מוחאים כפיים דקה, שתיים, שלוש, חמש דקות, רבע שעה של מחיאות כפיים זה משהו שהוא יוצא דופן. ואנשים מתארים את החשמל שהיה שם באותו מעמד, שפשוט אנשים הרגישו שהנה, קמה המדינה. ומשם בעצם קם הביטוי שהרצל לכתוב ביומן שלו, כמה ימים אחרי זה, בבאזל ייסדתי את מדינת היהודים, אם אומר זאת היום בכל, ודאי יצחקו לי, ילגו לי, אבל אולי בעוד 5 שנים, ודאי בעוד 50 שנה, המדינה בעצם תקום. וזה באמת משהו שסופרים לו, ואנחנו יודעים באמת ש... 50 שנה אחרי זה בעצם תתרחש הכרזת האומות המאוחדות, מה שנקרא כ"ט בנובמבר, וכמה חודשים אחרי זה באמת תקום מדינת ישראל. אז זו התחנה הבאה שלנו של הקונגרס, יש לי עוד המון המון סיפורים, אבל אני מסתכלת על השעה ואני רוצה באמת להמשיך ולהגיע בעצם לנקודות הבאות. אז הנקודה הבאה שבחרתי לדבר עליה זה באמת הביקור בארץ ישראל, הרצל מבקר בארץ ישראל פעם אחת, ב-1898, ואם עדי הזכירה קודם את השלטים הכחולים, שמפוזרים בכל רחבי הארץ, הם בעצם השלטים הכחולים, שבעצם המועצה לשימור אתרים הציבה בכל רחבי מסלולו של הרצל, בכל מקום שבו הוא ביקר, ביפו, במקווה ישראל, ברחובות, בראשון, כמובן בירושלים, בארזה, שזה מוצא, ובעצם כל התחנות האלה זה התחנות שהרצל מבקר בארץ ישראל. אני רציתי דווקא לגעת בנקודה אחת מאוד משמעותית בעיניי בביקור בארץ ישראל, כי באמת אפשר לתת הרצאה שלמה, אם לא שלוש, על הביקור בארץ ישראל ומה קרה שם. בואו נבין אבל מה הנקודה פה בעיניי, זאת אומרת שהיא משמעותית. הרצל מגיע לארץ ישראל קודם כל כדי לפגוש את הקיסר הגרמני. הקיסר הגרמני נמצא בביקור של עולה לרגל,
הרצל רוצה לתפוס אותו בארץ ישראל, אם אפשר עוד בירושלים, ולקבל ממנו הצהרה, שהוא תומך ברעיון הזה של מדינה יהודית. עכשיו, אני מזכירה לכם, הקיסר הגרמני הוא לא זה שהוא בבעלות או באחריות על השטח בארץ ישראל. הרי ארץ ישראל באותה תקופה היא בשטח של האימפריה העות'מאנית. אבל הקיסר הגרמני יש לו בעצם, קודם כל מעמד מאוד משמעותי, והוא זה שיכול בעצם להמליץ לסולטן לקבל את הרעיון הזה. הרצל כיעל דיפלומט ובאמת מדינאי, וכמו שאמרתי גם בן אדם שמתכנן את המהלכים שלו, נפגש קודם כל עם הקיסר לפני כן, לפני ההגעה לארץ ישראל, ואז בארץ ישראל הוא יפגוש אותו שוב. אנחנו מכירים באמת את הפסל במקווה ישראל, ואנחנו מכירים את כל הסיפור של הצילום הידוע שלא יצא, ובעצם הפוטושופ הראשון, סליחה, אבל הנקודה שאני רוצה לגעת בה היא שבעצם כל המטרות שהרצל מציב לעצמו כדי להשיג באותו ביקור בארץ ישראל, בעצם כל התשובות או בעצם כל המטרות האלה לא מתגשמות. הוא יוצא לשם בתקווה קודם כל דיפלומטית כדי לפגוש את הקיסר, והקיסר דוחה אותו ומתחמק, ואחרי 5 ימים שהוא מחכה לו בירושלים הוא סוף סוף נפגש איתו, והפגישה לא עולה יפה, מה שהקיסר הבטיח לו בפגישה המקדימה לא מתרחש, בעצם העוזרים של הקיסר מצנזרים 50% מהנאום של הרצל, ובעצם הקיסר לא, הייתי אומרת, מספק את הסחורה שהרצל קיווה לו. דבר שני, הרצל מגיע לארץ ישראל והוא מאוד מאוד מתאכזב מהיהודים, לצערי שהוא פוגש שם, לא מהם באופן אישי, אלא מההתנהגות שהוא רואה, הוא רואה את הקבצנים בכותל שהם מאוד מאוד קשים לו, הוא רואה את ההתנהגות של היהודים במושבות, שהם בעצם הופכים להיות ממש צמיתים של פקידי הברון, יש כל מיני דברים שמאוד מאוד קשים לו, הוא מגיע לארץ ישראל ויש חמסין, זה באוקטובר, אבל עדיין יש חמסין, והארץ עזובה ויבשה ומאוד מאוד לא מתקדמת, זה לא אירופה שהרצל מכיר. ובעצם בכל רמה, בכל פן שתסתכלו, הביקור הזה בסופו של דבר הוא כישלון. בנוסף לזה, הרצל גם הופך להיות חולה באמצע הדרך, הוא מגיע לירושלים, יורד מהרכבת עם חום אימים, והוא לא מרגיש טוב. הוא גם, בגלל בעצם הביקור עם הקיסר, או בעצם הפגישה עם הקיסר, הוא מחליט לעזוב, באמת במהירות, כי הוא מבין, כנראה מי שמעביר לו את המידע זה הבן של אליעזר בן יהודה, איתמר בן אבי, שהסולטן עכשיו רוצה להכניס אותו לכלא, כי הוא בעצם בא לעשות צרות. אז בעצם הביקור, כמה שהרצל היה רוצה שיהיה מאוד מאוד חיובי, מכל פן שהוא פשוט הופך להיות שלילי. הוא לא מוצלח. עכשיו, בן אדם נורמלי, שיצא לביקור כזה, שדרך אגב שוב, הוא היה צריך לבקש חופש, מהמערכת שלו של הנויה פריה פרסה, והוא מאוד חושש שאין לו מספיק ימי חופש, והוא חושש שיפטרו אותו, בן אדם כזה שגם נהיה חולה, וגם המקום עצמו היה נורא והיום, וגם הוא הרגיש שרודפים אותו, וגם בעצם הפגישה שלכבודה הוא הגיע לא עולה יפה, היה אומר אוקיי, אני סוגר את העסק הזה, שם את זה בצד וממשיך הלאה, או אולי אפילו מתייאש. אבל לא הרצל. וזה מה שמביא אותי באמת לשקופית הבאה, שזה פרסום הרומן אלטנוילנד. הרצל, על סמך הביקור שלו בארץ ישראל, יפרסם את הרומן הבאמת ידוע אלטנוילנד, ב-1902, אמרתי לכם קודם שהוא מקדיש אותו לאחותו, והרומן בעצם מבוסס על כל מה שהרצל ראה בארץ ישראל. עכשיו, רומן שמבוסס על ביקור, שאמרתי לכם שהיה באמת קטסטרופלי מכל כיוון שהוא, אמור להיות רומן מדכא ומבאס, שמתאר באמת את כל הדברים הנוראים שהוא ראה. ומי שפותח את אלטנוילנד, בפרקים, ששוב, מי שמכיר את סיפור המסגרת, יש לנו את ארץ ישראל לפני שהחברה היהודית מגיעה לשם, ואז בעצם שמקימים את החברה היהודית, זה 20 שנה אחרי זה, פותח את הספר וקורא שם, על ארץ שבאמת היא מדהימה, היא ירוקה, היא מוצלחת מבחינה כלכלית, היא מקבלת את כולם, לא משנה מה הדת שלהם,
יש במקום לגברים ולנשים כאחד. היא מתקדמת, היא הופכת להיות המרכז העולמי לשלום. ירושלים הופכת להיות עיר בירה ועיר קודש בעצם, סליחה, לא בירה, עיר קודש, לדתות כולם. כל מה שבעצם הרצל ראה בארץ ישראל, הוא לוקח והופך את זה ב-180 מעלות לחיובי, למוצלח, לאיך זה יכול להיראות. הרכבת שהרצל נסע בה בביקור בארץ ישראל הייתה נוראית. והרצל בספר שלו אלט נוילנד בונה לנו רכבת שטיסה בליבה של ירושלים, וגם רכבת אווירית, רכבת באוויר בעצם בחיפה. כל מה שהרצל נתקל בו בביקור שלו האמיתי ב-1898, הוא הופך למשהו חיובי, מלא דמיון ויצירתיות של איך זה יכול להיראות. וזו בעיניי נקודה שהיא מאוד מאוד משמעותית. אם הרבה פעמים שואלים אותי מי היה הרצל, אני אומרת, זו נקודה להבין מי היה הרצל. מי זה הרצל שלא הכרנו? זה הבן אדם. הוא נתקל במציאות קשה, מדכאת, לא פשוטה, והוא יודע להרכיב את המשקפיים ולהגיד, זה יכול להיות מדהים. והנה, באלט נוילנד ציירתי לכם איך זה יכול להיראות. ואני חושבת שזה משהו שהוא באמת מאוד מאוד משמעותי בשביל להבין מי היה הרצל, ואני חושבת שרוב האנשים לא לוקחים את זה בחשבון. באמת כמה האיש הזה ידע באמת להרכיב את המשקפיים האלה של המציאות החיובית, אבל זה לא רק להלביש את זה בתור איזשהו פסיכולוגיה בגרוש, אלא הנה, אני מצייר לכם איך זה ייראה. ומי שיפתח את הספר אלט נוילנד, יראה את זה. קוראים שם את התיאורים של חיפה, של טבריה, של ים המלח, ירושלים. מדהים, מדהים. עכשיו אני עולה לרכבת לחיפה, בשביל להסתובב ברחובות חיפה המדהימים. אז זה באמת אלט נוילנד. עוד אנקדוטה שאני חושבת שלא כל האנשים יודעים, למרות שאני כבר רואה פה כמה אנשים בקהל שאני יודעת שיודעים את זה, זה שבעצם אלט נוילנד היא זו שנתנה את שמה לעיר תל אביב. ולהבנתי אין הרבה ערים שבעצם, ערים כל כך גדולות כמובן, שקיבלו את שמה מספר. ולמה אני מתכוונת? אלט נוילנד נכתב כמובן בגרמנית, מתורגם על ידי נחום סוקולוב שקבור פה בהר הרצל לעברית, ושהוא מתרגם את הספר לעברית הוא קורא לו, התרגום המילולי היה צריך להיות ארץ ישנה חדשה, אבל הוא קורא לו תל אביב. תל, משהו ישן, אביב, משהו שמתחדש, וזו לא הייתה המצאה שלו, כן? אלא הוא לוקח את תל אביב מספר יחזקאל, מספר שם על תל אביב, על נהר כבר, משהו שמקום שהיה בבבל, והעיר תל אביב, שהיא ברגע שהיא מבינה שהיא כבר לא הולכת להיות עוד שכונה צפונית של יפו, ואחוזת בית כבר הופכת להיות משהו הרבה יותר משמעותי ממה שהיא תוכננה מלכתחילה, לוקחת את השם מספרו או מהרומן האוטופי של הרצל, תל אביב. ואני חושבת שזה מאוד מאוד מרגש, כי באמת אין הרבה ערים שהן גם קרויות, כמו שאמרתי, על שם ספר, אבל גם קרויות על שם החזון. טוב, אז אם דיברנו על תל אביב, אני רוצה לעבור לעוד נקודה שאני חושבת שרוב האנשים לא כל כך שמים לב אליו, וזה באמת אחזת המדינה, ואני באמת קופצת עכשיו קדימה מבחינה כרונולוגית, הרצל כמובן נפטר, והשנה היא 1948, בן גוריון כמובן מכריז על המדינה, יום שישי, ה' באייר, באותו לילה הבריטים הולכים לעזוב את ארץ ישראל, אנחנו נמצאים פה במוזיאון תל אביב, שיהפוך להיות היכל העצמאות אחרי שבאמת המדינה תוכרז, והתמונה היחידה שהיא נמצאת בעצם בתפאורה, של הכרזת המדינה היא של הרצל. עכשיו, לנו היום זה נראה נורא ברור שזה יהיה הרצל, הוא המנהיג בהי הידיעה, אבל היו עוד אישים, היו עוד דמויות. אז איך מסבירים את זה שזה רק הרצל? וזו שאלה בעיניי שהיא שאלה מאוד מאוד ייחודית, אין לי תשובה ברורה לזה, אבל אני רוצה לקפוץ לשקופית הבאה ואולי זה יעזור לנו לענות על השאלה. אז כידוע באותו מעמד בן גוריון מקריא את מגילת העצמאות שנמצאת פה לידינו, ואני מקריאה מהפסקה השלישית את מה שבעצם כתוב במגילה. בשנת תרנ"ז
נתכנס הקונגרס הציוני לכל קריאתו של הוגה חוזה המדינה היהודית, תיאודור הרצל, והכריז על זכות העם היהודי לתקומה לאומית בארצו. עכשיו, למה אני מתעכבת על זה? קודם כל צריך להבין שבכל מגילת העצמאות, שהיא בעצם מגילה, או הייתי אומרת, הדבר הקרוב ביותר שיש במדינת ישראל בתור חוקה, בתור מסמך יסוד, הרצל הוא האדם היחידי שמוזכר במגילה, ולא לחינם. חוץ מזה שבאמת בן גוריון, אני חושבת מאוד העריץ אותו ומאוד מאוד העריך אותו, הרצל הוא זה, ופה אני מחזירה אתכם רגע אחורה, לתמונה המפורסמת הזו, שהסתכלנו עליה קודם, הרצל הוא זה שבעצם מבסס את המוסדות של המדינה שבדרך. המון המון דברים שהרצל בעצם מדבר אליהם, גם במדינת יהודים וגם בעצם בכתבים שלו יותר מאוחר, בדברים שהוא מארגן, הם דברים שבעצם הוא מבסס, הוא שם את היסודות כדי שיותר מאוחר, כל הדברים האלה יהיו במקום כדי שיוכלו להקים מדינה. וזה כולל באמת מוסדות חוקתיים וקבוצת מנהיגות שבעצם תעביר את ההחלטות, הכשרות מקצועיות, הקמת בנק, מטבע, בעצם איך אנחנו מעלים את היהודים לארץ ישראל, הוא שם את כל הדברים הבסיסיים, שהם הבסיס בעצם בשביל הקמת המדינה. ולכן אני חושבת שבעצם הרצל מקבל את הכבוד הגדול ביותר, להיות שם באמת הדמות היחידה שגם כל מוזכרת בהכרזת המדינה, ובעצם במגילת העצמאות, וגם כמובן בתמונה. טוב, רגע, אוקיי. אז אני רוצה לסיים, נגעתי פה בעצם בעשר נקודות שאני חושבת שהן היו בעיניי משמעותיות. אני רוצה לסיים ולומר ש... כבר אי אפשר לאחל להרצל בעצם 100, עד 120, כי כידוע הוא כבר בין 161, אם אני לא טועה, בוא נעשה את החשבון, כן, 161, אבל מה שבעצם כן מאוד ייחודי, שאנחנו יכולים לאחל לעצמנו, למדינת ישראל, לעם היהודי, ודרך אגב לא רק לאלה שנמצאים פה, אלא באמת בכל העולם, שאולי לכבוד יום הולדתו של הרצל, אולי כדי לתת כבוד למנהיג באמת שנתן את עצמו מכל כיוון שהוא, גם ברמה האישית וגם ברמה המשפחתית וגם ברמה הכלכלית וגם ברמה המקצועית, לאחל לו שאנחנו בעצם נחזור ונקרא את הכתבים שלו ונכיר לעומק את הדברים שהרצל כתב, כי יש להרצל רעיונות על כל דבר, כל דבר שאני חושבת שהם חלק מהמחלוקת או מהמחלוקות של היום. אני חושבת שאחד הדברים שבעיניי הם מדהימים, והאמת זה צוטט היום בכנסת, היום התקיימה ישיבה מיוחדת לכבוד יום הרצל בכנסת, ואחד מהציטוטים שהוקראו שם היה שהרצל בעצם מבקש שבמדינה היהודית שתקום, שכל נער ונערה, שיסיימו את 12 שנות הלימודים שלהם, שיהיו בחינם דרך אגב, וקיבלו במשך 12 שנה מהמדינה, למדו, השכילו, התבגרו, הפכו להיות באמת בוגרים, ייתנו עכשיו שנתיים מחייהם, לפני שהם הולכים לעשות לביתם, לפני שהם הולכים ללמוד, לפני שהם הולכים לעשות שום דבר אחר, ייתנו שנתיים מחייהם כשירות לאומי או ציבורי. והרצל מסביר את זה במקום מסוים, שקודם כל זה האלמנט באמת, שזה ההזדמנות של האנשים לצאת מהבועה, מהקהילה, ממה שהם מכירים, ולהכיר את המדינה שבה הם חיים. ודבר שני, זה בעצם מאפשר לחבר'ה הצעירים האלה גם לבדוק במה הם טובים, במה הם פחות טובים, הם כבר לא במסגרת לימודית שבה הדרישות הן מאוד מאוד ברורות, וכל אחד בעצם יכול לקחת את התחום שבו הוא טוב בו, או הוא רוצה להתנסות בו, ולתת חזרה למדינה היהודית שתקום. אז אני שוב באמת רוצה לאחל מזל טוב להרצל, אני שמחה עכשיו לענות על שאלות, אני אפסיק את השיתוף ברשותכם. יש שאלות? אני אגיע לפתח את האופציה לדבר, יש בינתיים תודות.
ותקוות לעתיד. מעולה. אז מי שרוצה עכשיו להגיד משהו יכול. אז בזמן שאנשים מתארגנים, אני רק אומר, שמנו פה בצ'אט מי שמעוניין, מחר בערב ב8:30, מרכז הרצל יחד עם בית פרט והמועצה הציונית, אנחנו מארחים את דוקטור מיכה גודמן, שהולך בעצם לדבר על הממלכתיות של הרצל, ואיך זה בעצם רלוונטי לישראל של היום. אז מי שמעוניין, הלינק נמצא פה, מוזמנים להירשם, צריך להירשם, וכמובן בחינם ומוזמנים להצטרף, אני חושבת שבאמת זאת תהיה הרצאה מרתקת. אני רק אומר, ולא ציינתי את זה בהתחלה, שהרקע מאחורי זה חדר העבודה המקורי של הרצל, זה חדר העבודה שנמצא במוזיאון שלנו, אני אזוז פה רגע לצד שתוכלו לראות אותו. חדר העבודה המקורי של הרצל שנמצא פה במוזיאון הרצל, בהר הרצל בירושלים, שכמו שפתחתי ואמרתי, אנחנו פתוחים עכשיו, שמחים לקבל מבקרים, מוזמנים להגיע, פשוט צריך לתאם. המוזיאון קיים ב8 שפות, ואנחנו באמת משתדלים לספר את הסיפור של הרצל, מה היה המסע שלו ומה הוא עשה.